היי, אנחנו בפרק החמישי והאחרון של סדרת פרקים על חיפוש עבודה אקטיבי. למה לחפש אם אפשר למצוא? שמי מיטל ברקוביץ', מייסדת נשים בהייטק, ואני פה עם אפרת דגן, מייסדת Workaround, מנהלת גיוס מדופלמת, ומחברת הספר למה לחפש אם אפשר למצוא. הפרק הזה, החמישי, יעסוק בשינויי קריירה. מכל הדברים הכי חשוב להבין מה הכי מובחן שלנו למעסיק הבא. איך לבצע מעבר חכם בין תחומים ותפקידים. אני יודעת, שוב, מהניסיון שלי, עבדתי באמדוקס כ-QA, שנים עבדתי כ-QA, עשיתי פוקל פוינט באתרי לקוח והכל, ואז רציתי משהו אחר. כי הגעתי ל-QA, אבל לא ידעתי איזה עוד תפקידים יש, ורציתי לעשות הסבה, ורציתי לחשוב על מה עוד אפשרי. והתחלתי לדבר עם אנשים, עברתי לתפקיד של PMO, ואז הבנתי כמה אני גרועה כ-Project Management Officer, כי מה לי ולסדר וארגון, בקושי את החדר שלי אני יכולה לסדר. זה חסיד QA. כי אני מאוד אוהבת את הטכנולוגיה ואת החפירה. את החפירה. בתוך המערכות. פחות התחברתי כמובן לשלב התכנון של הבדיקות. כן. שינויי קריירה זה אחד הנושאים הכי חמים, אני חושבת. עבדתי בתפקיד, טוב לי, אבל אני לא מרגישה שאני במקום הנכון שלי, אני לא מרגישה שאני ממצאת את היכולות שלי. אני כבר 12 שנה עושה מפתחת. אז איך אפשר להתחיל את השינוי למשהו אחר? אוקיי. ששוב פעם, לא בהכרח היה לי רע, אלא אני פשוט כבר עושה את זה כבר הרבה זמן. כן. באופן בלתי תלוי, בין אם רוצים לעשות שינוי בתוך ארגון או מחוץ לארגון, אני חושבת שאנחנו כל הזמן צריכים להיות עם יד על הדופק. זאת אומרת, אולי לא בכל רגע זה מעסיק אותנו באותה מידה. יכולים להיות פרקים שבהם אנחנו סופר שקועים בעבודה, ומרגישים כאילו העבודה מאוד מאוד ממלאה אותנו ומפתחת אותנו, ולפעמים הדבר הזה חולף, משתנה, לפעמים זה דורש שינוי יותר, כאילו הרצון הוא בשינוי יותר משמעותי, ולפעמים זה שינוי תחום, לפעמים שינוי חברה, כאילו, וזה, קודם כל בוא נגיד, זה טבעי. זאת אומרת, אני לא יודעת איך ההורים שלנו עבדו 20 ו-30 שנה אצל אותו מעסיק, אבל העולם היה אחר. העולם היה אחר. הגשמה עצמית הייתה פחות המטרה. נכון. אז אנחנו מדברים על עולם אחר, וגם היום זה עולם אחר. אבל דבר ראשון, הכלי שאני רוצה לתת, זה, אני חושבת שבכל רגע שאני רוצה להבין מה אני יכול לעשות, אז אני רוצה לדבר על חשיבות של שני דברים. אחד, של בעצם לנסות בעצם להבין לאיזה כיוון אני רוצה ללכת. כאילו ברור שאפשר ללכת ליועץ קריירה ולדבר איתו, אם זה משהו כאילו קצת יותר קיצוני, אבל גם אם אני רוצה כאילו להבין איך זה יהיה בארגון אחר, או מה להוסיף לתפקיד, או על איזה יכולות אני רוצה לשקוד, או כמו שאמרתי קודם, איך אני בעצם רוצה שכאילו אני אהפוך להיות יותר ויותר רלוונטי לשוק העבודה מתפקיד לתפקיד. לא הפוך. לא פחות ופחות רלוונטי כשאני עובר עבודה. זה אחד הדברים החשובים. אז אני... איך אני פותחת את הכישורים שלי, את היכולות. עוד לפני שאני הולכת מסתכלת על בכלל שוק העבודה ומה הוא מציע ומה יש. דבר ראשון שאני הולכת לעשות זה להסתכל עליו. זאת אומרת, הולכת להסתכל מה התפקידים שאני יכולה לעשות. איך הם נראים, מי עושה אותם. זאת אומרת, אחד היתרונות שיש היום בשוק, בעולם שלנו, כמו שאמרתי קודם, שיש לי יותר מידע. יש המון מידע, ואני לא חייבת להכיר מישהו שעושה את מה שאני רוצה, כדי להבין איך זה נראה. ואני יכולה... זה אחת הסיבות גם שהקמתי את נשים בהייטק, זאת התחושה הזאת שאני רוצה לעבור מ-QA, אבל לא יודעת לאן, אין לי את מי לשאול. כאילו, הלוואי והייתה איזו קבוצה, מפה לשם את מה בתפקיד? לא, מפה לשם נשים בהייטק הפכה להיות 20,000, אבל הלוואי והייתה לי את האופציה לשאול, אני כאילו עם יכולות של QA, what else I can do? אז דבר ראשון, אפשר לנסות להסתכל על אנשים שעשו את הדרך שלכם ברשת, כאילו ממש להסתכל על דוגמאות של אנשים שבעבר היו QA והיום הם משהו אחר ולראות לאיזה כיוונים הלכו. אפשר לנסות לחפש באמת במעגלים שלנו, אם זה בקהילה, אם זה אנשים שאנחנו מכירים, אנשים שעובדים איתם ולהתייעץ איתם. אפשר כמובן גם ללכת לייעוץ מסודר, אפשר לשאול את הבינה המלאכותית, היא עושה עבודה
פנטסטית. תכניסו את הקורות חיים שלכם אל הבינה החביבה עליכם, ותשאלו אותה, איזה אופציות יש לי? והיא תדע לתת לכם רעיונות לא רעים בכלל. עכשיו, כמובן שלקבל רעיונות זה לא מספיק. כן? כי לא בהכרח, זה דברים כלליים. עכשיו, מה, זה אפשרי בכלל? השאלה היא לא רק כאילו אם יש כזה תפקיד שאני יכולה ללכת אליו, זה בכלל רלוונטי לי, מישהו ייקח אותי בתפקיד הזה, יש דרישה, יש המון דברים חשובים פה. אז קודם כל הייתי הולכת באמת לעשות איזושהי אקספלורציה, איזה מחקר שוק קטן, בין אם זה רק כאילו אני הולכת לעבור חברה, ובין אם אני הולכת עכשיו לעשות שינוי יותר משמעותי. הייתי הולכת קצת לחקור אותו, ללמוד אותו, לקרוא עליו, לחשוב עליו, ואפילו עוד יותר טוב זה ללכת להתנסות קצת. עכשיו, זה לא דבר פשוט, כן. תמיד לייצר, אבל דווקא בגלל, אני חושבת שהיום הקהילות, הן ממלאות בעצם איזושהי פונקציה שאולי פעם כאילו התמלאה בדרכים אחרות. אולי פעם שההורים שלנו, אפרופו, היו עובדים באותו ארגון כל החיים, אז בעצם כל ההתפתחות שלהם היה בארגון. הם זזו בין תפקיד לתפקיד בתוך הארגון, והארגון היה אבא ואמא שלהם, והיה להם קביעות. היום הקהילה קצת בעצם ממלאה את התפקיד הזה, והיא מאפשרת לנו בעצם קצת להיות בשוק, שאנחנו לא בשוק. נכון. ואז כאילו אני יכולה בעצם לשמוע מה אנשים עושים, להיחשף לארגונים אחרים, להכיר סיפורי קריירה של אנשים אחרים, ואני יכולה לשאול שאלות יותר קונקרטיות באמת. ואני יכולה דרך הרשת לאסוף מידע, ואני יכולה לדבר עם אנשים שעושים את זה וללמוד מהם, ואיך נראה התהליך. ואני יכולה גם לנסות אולי לחפש להזדמנויות להתנסות, בלי לעבור עבודה בהתחלה, אם זה שינוי קצת יותר קיצוני. אז למשל, לפעמים, יש לי איזה סיפור כזה, שלמשל מישהי שדיברה איתי פעם, שבאתי בגוגל, אמרה לי שהיא עשתה איזשהו תפקיד, והיא רצתה להפוך להיות מנהלת מוצר, ולא היה תפקיד פתוח, והיא בדיוק הייתה בהיריון, והיא כאילו העבודה שלה, כאילו מה שהיא עבדה כאילו עמד לזה, וכבר לא היה טעם שהיא תתחיל איזשהו פרויקט חדש, כי היא כבר אוטוטו עמדה ללדת. ואז אמרתי לה, תגידי, למה שלא תתנדבי חלק מהשעות כאילו עם קבוצה אחרת של מנהלי מוצר? תציעי להם את העזרה שלך. הסכימו לו. עכשיו, אולי לא בכל מקום זה יכול לעבוד, אבל היא הלכה, והיא עבדה איתם, ובאמת שהיא חזרה מהחופשת לידה, היא כבר נקלטה אצלם, כאילו כבר הוכיחה את עצמה, הכירו אותה, והיא הפכה להיות, אז כאילו, היא המירה את הזמן הפנוי שלה, בהזדמנות להוכיח יכולות, וזה בתוך ארגון. אבל גם אפשר לעבוד על איזה פרויקט עצמאי, אם יש זמן. אפשר ללמוד לבד. אפשר להתחבר לאנשים שעוסקים במה שאתם רוצים לעסוק. ברשת, לעקוב אחריהם, לקרוא מה הם כותבים. אפשר לנסות לשאול את עצמי מה אני מביאה לתפקיד הבא, ואולי הניהול פרויקטים זה פחות הצד שלי, אבל אולי החפירה שלי יכולה לחפור גם באזורים אחרים. אחד הדברים שאני שמה לב זה ואני מדברת על זה הרבה, כאיזושהי תיאוריה שפיתחתי, אני לא יודעת. כשאת רואה הרבה בחברות גדולות, את הניעות בין התפקידים, שאת יכולה להתחיל כ-QA, לעבור לתפקיד פיתוח, לעבור לסלס, לעבור כן, בארגונים גדולים זה יותר אפשרי. זה הרבה יותר פתוח, וגם הרבה פעמים הארגונים יש להם מערכות שתומכות בתהליך. צריך להגיד, גם בסטארט-אפים לפעמים, דווקא בגלל שכאילו כולם עושים הכל אפשר, זאת אומרת, זה גם נורא תלוי נכון, במסגרת התפקיד. ועדיין, בסטארט-אפים את תראי, אם אני פרודקט, אז אני אהיה פרודקט בסטארט-אפ הזה, אחרי זה אני אעבור פרודקט בתעשייה אחרת, אחרי זה, אבל, אני מבינה מה שאת אומרת. ואני אשאר QA, אבל כל פעם מספר האנשים בחברה ישתנה, התעשייה תשתנה, המוצר ישתנה. אז רגע, זה נקודה נורא חשובה מה שאת אומרת, שהרבה פעמים כדי לעשות שינוי אני צריכה לפחות רגל אחת חזקה במשהו שאני מביאה איתי. אתם זוכרים את הערך שאני מביאה למעסיק, הוא צריך להיות ברור מצד אחד, ואני יכולה לשנות חלק תחשבו על זה כאילו כמו על משולש. אז יש לי ניסיון בהייטק, ויש לי ניסיון בתחום התוכנה, ועכשיו הייתי מנהלת מוצר בתחום הפינטק, ואני עוברת עכשיו לניהול מוצר בתחום לא יודעת מה, סייבר זה לא הגיוני, אבל לא יודעת מה, לאי-קומרס, סתם אני אומרת. בסדר? אז כאילו, אני בעצם יכולה לשנות כל פעם צלע אחת. אז זאת אומרת, כאילו, רוב הסיכויים שלא ייתנו לי לשנות את כל הצלעות בבת אחת, כי אז אין ערך שעליו יכול המעסיק שלוקח אותי, כאילו רק המוטיבציה שלי, שזה מה שג'וניורים מתמודדים איתו. אבל אם אני בשלב יותר מאוחר רוצה לזוז, אז אני רוצה להישען לפחות על רגל חזקה או שתיים,
כדי שכאילו זה יהיה הגיוני גם למעסיק להביא אותו. ואני צריכה את הכל ללמד אותך, אז כאילו, בשביל מה אני אקח אותך? זה לא היה הולך לעזור לי. אז כאילו, באמת, צריך לחשוב על כאילו קצת לפעמים על שינוי מדורג. טיפ ממש חשוב, זה שאני לא תלויה רק במעסיק לעשות את המעברים. זאת אומרת, גם בזמן שאני עובדת, ואולי אין לי לאן לזוז בארגון שאני עובדת. ואולי אין אופציה כזאת. אז קודם כל, לחשוב על זה שאני לא מתכננת את זה מהיום למחר. גם אם אני אתכנן שזה יקרה, אני יכולה לעבוד בזה ולגרום לזה לקרות לאורך זמן. וזה בסדר שזה לא יקרה מהיום למחר. זאת אומרת, אם אני אשקיע בזה אנרגיה ועשייה, אז סביר להניח שאני צריך לגרום לזה לקרות, אני צריכה לחשוב על איך לעשות את זה, אבל זה לא להגביל את עצמי, אני תוך יומיים עוברת, כאילו לא תמיד ריאלי, זה גם תלוי בביקוש בשוק. נכון, זה לא שהנה אני אעזוב את העבודה, ואז אני אתקבל לעבודה חדשה, ששם התפקיד יהיה חדש לגמרי. אבל מה שאני רוצה להגיד זה, אנחנו לא תלויים רק בארגון. זאת אומרת, אם אני באה ואומרת, אוקיי, בארגון הזה, אין מקום בשבילי להתקדם למה שאני רוצה. חסום כרגע, אין. מה, אני אוותר על החלום שלי? לא בהכרח. אז הטיפ שלי הוא, תתמקדו בלהיות מוכנים לדבר שאתם רוצים לעשות, ואז, אם במקום שאתם נמצאים זה יתממש, סבבה, ואם לא זה יתממש במקום הבא, אבל אם תהיו בשלים למה שאתם רוצים לעשות ומוכנים לו, אז יש יותר סיכוי שזה יקרה. עכשיו, מה צריך בשביל זה? אולי צריך ללמוד משהו, שיש לי פער שחסר לי. אם אני הולכת ומסתכלת, כאילו מי עושה את התפקידים שאני רוצה, ואני לומדת מזה אולי מה חסר לי, אולי אני צריכה לעשות קורס בניהול פרויקטים, אולי אני צריכה ללמוד עוד שפת תוכנה, אולי אני צריכה ללמוד ג'נקינס או איזה שקר כלשהו, ואז אולי אני בעצם לומדת, אני אוספת לעצמי את הכישורים, אני מגדילה את המרחב של האנשים הדומים או בחברות אחרות, אולי מנהלים של תפקיד כמו שלי, אולי חברים שלי שעובדים בעוד ארגונים, אני שומרת איתם על קשר, אולי אני הולכת לשמוע הרצאות, אולי אני עושה איזה פרויקט בעבודה שנותן לי חלק מהכישורים האלה, שהוא פרויקט חיצוני למה שאני עושה. זאת אומרת, אני לא תלויה רק במעסיק. אני יכולה לקדם את עצמי בעוד צורות לעבר הדבר הזה שאני רוצה, ואם זה לא יצליח להתממש אצל המעסיק, אני אמצא את הערוץ שלי לעשות את זה. אבל לא לוותר על ההתקדמות, רק בגלל שכרגע איפה שאני נמצאת זה חסום. וגם אם זה נורא לאט. כי כאילו אני עסוקה בעבודה, יש לי המון עומס בעבודה, אני עם הילדים, גם אם תקדישו לזה פעם בחודש, קצת, זה יותר טוב מכלום. אז כאילו, לא לוותר על העשייה ועל החלומות ועל המעבר ועל יצירת יתרונות עתידיים והשקעות עתידיות, כן? כי אתם, ככל שתעשו את זה, זה יקרה. כאילו לראות את זה למשהו, שוב, כי הרבה פעמים אנחנו רואות בנשים בהייטק את השאלה הזאת של עזבתי את העבודה ועכשיו אני רוצה להיכנס ולהיות פרודקט בחברה אחרת. כן. אז הלוואי ותמצאי. נכון. את החברה שתקבל אותך כפרודקט, למרות שהניסיון שלך הוא ממקום אחר. יותר הגיוני, אבל... יותר קשה, נכון? יותר הגיוני, אבל שתעשי פה איזשהו תהליך באמת בבנייה שלה לעבר התפקיד הבא. אני רוצה לחזור לפרק הראשון שלנו ולהזכיר, זה גם נורא תלוי איך אני מחפשת. אז יש פה, אני יכולה לחבר כמה דברים שדיברנו עליהם היום. זה גם בפרק האחרון, זה זמן טוב כאילו לארוז אותם. אז דיברנו על זה שאם אני רוצה לעשות שיפט של תחום, אז אם אני אשלח קורות חיים ואין לי שום יתרון לתחום, סביר להניח שלא יסתכלו עליי יותר מדי. אז הרשת שלי, הקשרים שאני בונה, לבנות עוד יתרונות, להדגיש מה היתרונות שאני מביאה אולי מדברים אחרים שעשיתי, ולחפש בצורה אחרת שיותר יוצרת הזדמנויות ופחות נשענת על המקומות שכולם מתחרים בי עם המון ניסיון. כל הדברים האלה עוזרים לעשות את השיפטים האלה. וגם להיות... לא רוצה להגיד עם חמלה, אבל עם סבלנות. עם סבלנות לעצמי, להבין שכאילו זה מסע, זה החיים שלנו. וגם מה שהגענו אליו היום לא קרה ביום. ולהבין שיש תקופות שיותר קשה, כי השוק מוצף, ויש תקופות שיש ביקוש יותר, ואז קל יותר לעשות קפיצות. אבל אם אני אגיע מוכנה, למה תמיד בדרך כלל בתקופות של מיתון, פתאום האוניברסיטה מתמלאת? כי כולם מבינים את הדבר הזה של כאילו... ירידה למטרת עלייה, אני לא יודעת אם זה ירידה, אבל ללכת להשקיע בעצמי, וכשדברים יחזרו, אני אחזור עם יותר יכולות. אני אחזור יותר משודרג, או משודרגת יותר נכון, כן? אז כאילו, אז אני אומרת, כל הזמן לחשוב, יש לי איזה קטע בספר משפט שהוא תקוע לי, ואני אוהבת אותו, ושאני אומרת, במקום ללטש את קורות החיים, תלטשו את עצמכם.
כן, כן, זה גם... כאילו כל הזמן אני עובדת אצלי. אני לא מחכה שהמעסיק יעשה בשבילי, ואני לא מחכה, אני מבינה לאן אני צריכה ללכת, אני אוספת את הכישורים בכל מיני דרכים, וגם אם זה ייקח לי זמן, וגם אם אני לא... ודרך אגב, גם יכול להיות שיהיו טעויות בדרך, יכול להיות שאני אלך לאיזו חברה כמנהלת מוצר, ואני אבין אני אלך לעבוד כ-PMO, ואני אבין שזה לא בשבילי. בסדר, זה עוד שלב בדרך, אולי אני עכשיו מבינה מה כן, ואני אעשה תיקון. שום אסון לא קרה. ליהנות מהדרך, אני חושבת שזה משפט המפתח. כי אנחנו כולנו באיזשהו... ליהנות מהדרך, מהעשייה שלנו. במסלול הזה של הקריירה, אנחנו הרבה פעמים כאילו רוצות להגיע לשם, והמחשבה על מה זה שם הזה, וזה... רגע, בואו, יש פה איזשהו מסלול, יש פה תהליך של למידה. נכון. למידה מטורפת ברמה היומיומית, אתגרים יומיומיים שאנחנו חוות אותם. ורגע, שנייה, לפני שאתם... מוצאות את... ולא להיבהל שדברים לא הולכים, ולכולנו יהיו מאמורות בדרך, וצוגות, ודברים שנקשל בהם, צריך להגיד. ואני אומרת, וגם מהחיפוש עבודה צריך להתייחס אליו כאקספלורציה חיובית, לנסות לבדוק מה עוד אני יכולה לעשות, איך אני יכולה לעשות, ולא להסתכל על זה רק כאילו כדלתות שנסגרות בפניי, גם אם דלתות יסגרו בפניכם, וגם שתיכשלו. אז אוקיי, מה אני יכולה ללמוד מזה ומה אני יכולה לקחת? וכאילו, וברור, עוד גם יהיו קטעים מבאסים, ואנחנו נבכה ונתבאס ונכעס ונהיה מתוסכלים, מקווה שלא רוב הזמן. אבל אנחנו הרבה פעמים גם נוטים לשכוח שכשאנחנו מזיזים את החייל שלנו לאט לאט, אנחנו שוכחים את התסכולים. כשכבר הגענו, אנחנו שוכחים שגם פעם שעברה זה היה... לא, אני זוכרת לגמרי. את זוכרת, אני יודעת. את יודעת, אחד הסיפורים שאני אוהבת לספר בתוכניות המנטורינג של נשים בהייטק, זה שפעם, כשהילדה שלי הייתה יותר קטנה, והיא הייתה יושבת איתי על חוברות עבודה כאלה, סטייל התשחצים שהיו פעם, שהיו את הפתרונות בסוף. ואז אנחנו עוברות ככה על איזשהו תרגיל מאוד חמוד כזה, וזה שצריך לסמן וזה, ואת יודעת שיש את הפתרון בסוף. והיא רוצה לקפוץ, ואני רגע אומרת לה, שנייה, תעצרי רגע, יש פה איזשהו תהליך של למידה. את תלמדי, את תעצרי רגע, תחווי את אותו תרגיל, תלמדי ממנו מה שאת יכולה. רגע, שנייה. אני רוצה להגיד עוד משהו. פעם כתבתי איזה פוסט על חתונמי. ואמרתי בחתונמי, כאילו, אתה פוגש את הבן זוג שלך, ואחרי זה אתה עושה את התהליך שכביכול היית אמור לעשות בדרך. כן. אז אני אומרת, גם, נגיד, בנושא הזה של למצוא את המקום הבא שלך, או למצוא את מה אתה רוצה לעשות, יש דרך, ולא במקרה יש דרך. הדרך נועדה להבשיל אותנו, זאת אומרת, וגם למעסיק לבחור בנו. זאת אומרת, נניח שכאילו מחר עם הבינה המלאכותית, זאת אומרת, הייתי מקבלת את החוזה בלי להתראיין, כי אספו את כל החומר עליי ברשת, והגיעו למסקנה שאני מתאימה למישהו, והיו שולחים לי כבר את החוזה. אז גם עבורי וגם עבור המעסיק זה היה חוטא לאמת, כי לא עשיתי את התהליך הפסיכולוגי של הבחירה, הוא לא בחר בי, אני לא בחרתי בו, ולא הבשלתי כדי להבין שזה מה שאני רוצה. אולי כאילו זה טוב, אני לא יודעת, כאילו אולי עדיף להיפטר מכל התהליכי גיוס האלה, אבל אני רק אומרת, כאילו יש חשיבות לתהליך. זה לא במקרה שלמשל, כמו שבחתונה מחתנים מישהו, וזה לא אוטומטי שהוא באמת מתאים. זאת אומרת, יש פה בחירה הדדית בתהליך, והבשלה, כמו שאת אומרת, ואם אפשר ליהנות גם מהדרך, גם מהחלקים הפחות מהנים, דרך אגב, מהחלקים הפחות מהנים, אפשר לבוא ולהגיד לעצמי, מה אני יכולה ללמוד מזה, מה אני יכולה לקחת מזה, ואיך אני יכולה לשפר את זה, לשנות את זה, וגם אפשר להתרחק מדברים שעושים לנו סבל. עם כל המחירים של זה. העולם לא קורס. לא מזה. תודה רבה, אפרת. תודה רבה, מיטל. היה לי ממש ממש מעניין. תודה. תודה.